נדבר על היסוד הדומיננטי אוויר, יסודות. אנשים שיש להם את היסוד הדומיננטי אוויר הם סקרנים, מהירים, אלה שתמיד חושבים על מה הלאה, הם מחפשים חופש מחשבתי, רעיונות, הבנה עמוקה, ולא עומדים בלחץ רגשי או בפרטים קטנים. הם רואים את התמונה הגדולה, הכללית, הם מנתחים כל דבר, ובנושא הרגשי הם מנתחים דרך הראש, לא דרך הלב, לא מה אני מרגיש אלא מה אני מבין. הם חייבים את תחושת החופש כדי לתפקד, חופש מחשבתי. טוב, למשל בעבודה, אם יש להם מנהל שאוהב מסגרות ועובד לפי נהלים, וככה צריך, זה בדיוק המקום שבו האדם הזה עם יסוד דומיננטי אוויר לא יכול לתפקד, כי הוא אוהב לחקור, הוא אוהב חופש מחשבה וחופש פעולה. אפשר לזהות אותם לפי אלה שמערערים הרבה, חושבים הרבה, הם משתמשו הרבה במילים אני חושב, אני מבין. אם נרצה לדבר איתם, נשאל מה אתה מבין, מה אתה חושב על, ניתן להם לחקור ולהביא מידע על נושא מסוים. ואם אתם אוויר, תזכרו שלא כולם מבינים את דרך המחשבה, לפעמים כדאי להעט, לגעת קצת ברגש, אפילו אם זה מרגיש קצת מביך. אז עוד מידע על יסודות ואישיות, דברו איתי ואיך אפשר להתנהל נכון, 4 יסודות לתקשורת מקרבת.